רבה, יואב. אז שלום לכולם. שומעים אותי, נכון? שומעים אותי? כן. אוקיי, מעולה. אז כמו שיואב אמר, שמי רוי נאור, אני דוקטורנט במחלקה למדעים פלנטריים במכון ויצמן, בהנחיית איתי הלוי, ובמכון הגיאולוגי, בהנחיית עמית מושקין. לא ראיתם אותי הרבה לאחרונה במכון, שנה של קורונה, אבל אני ככה מסתובב במסדרונות משנת 2014-15, פחות או יותר. בהרצאה היום אני הולך לספר על נדבך מוקדם יותר מתוך התזה שלי, אני בשנה האחרונה של הדוקטורט, שעסק בעיקר בניסיון לבחון תהליכים משני נפח, תהליכים גיאומורפולוגיים משני נפח, כהסבר להיווצרות שקעים במאדים. אבל בתחילת העבודה שלי חיפשתי אנלוג מתאים, אנלוג ארצי לאותם שקעים, ואלו הג'ובות שעליהם אני אספר היום. זה אולי מתקשר למי שהיה לפני חודש בכנס החברה הגיאולוגית בהרצאה שלי, שם הצגתי חלק מהמחקר על שקעים במאדים, ופה אפשר לראות עבודות מוקדמות יותר שבהן פיתחנו את השיטות. אז נצא לדרך. בגדול, ההרצאה היום עוסקת במורפומטריה. אני אתן איזשהו רקע קצר, אני אספר על המתודות העיקריות, אבל רוב העבודה היא עבודה GIS-ית, עבודה מורפומטרית שאתם תראו, כמובן עם הרבה עבודת שדה שליוותה אותה. בסופו של דבר אני גם אגיד מילה או שניים על, השקעים במאדים, ובסופו של דבר סיכום. נצא לדרך. מה זה בכלל שקעים גיאולוגיים? שימו לב, לא מדובר במכתשי פגיעת מטאורית, למרות שלפעמים הם נראים מאוד דומה, אנחנו מדברים אך ורק על, התופעה שבה פני שטח, נגיד לצורך עניין מישוריים, ופתאום קריסה. אז במאדים יש הרבה תופעות כאלה, חלקן מאוד גדולות, שימו לב, 20 קילומטר רק פה, חלקן ממש ענקיות, חלקן נגיד בינוניות, וחלקן יחסית קטנות בקוטר של מטר. אלו הפיט קרייטרס במאדים, שהם יותר רלוונטיים למה שאני הולך לספר היום. במחקר שלי בנאסא חקרתי יותר את, את החבר'ה האלה הגדולים, אבל היום אני רוצה להציג את בחינת האנלוג לאותם פיטס, בורות או שקעים, פיט קרייטרס במאדים ובכוכבי לכת אחרים. יש בורות כאלה, שקעים גיאולוגיים גם בכוכב שביט, 67P, גם באסטרואיד כמו סרס, גם על הירח שלנו, גם בנוגה, גם בירח קרחי כמו אירופה. ושימו לב שהשקעים האלה, הם נמצאים ברובם על פני מישורים סתמיים, לא בהכרח על, למשל על הר געש, או על, תופעה דומה. למה אני מספר את זה? כי עבור הקהילה שעוסקת במחקר שקעים פלנטריים, האנלוגים המככבים הם השרשרת של הפיט קרייטרס בהוואי, שבעצם אנחנו רואים כאן, שקעים או אם תרצו מעין ג'ובות בהוואי על, השוליים של הקלדרה של הר קילאוויה, גם הר קרפלה באיסלנד שהוא גם כן קלדרה, מעין מערכת של סדקים או, או שקעים כאלה, שכשחוקרים את, אותם פיטס בפלנטות שונות, משתמשים בעצם במה שידוע על הוואי ואיסלנד. אבל האנלוגיה היא לא שלמה, כי אמרנו שאלה, הרבה מהם נמצאים על מישורים, מישורים עתיקים שעברו אירוזיה, שעברו שדות מאמצים שונים במהלך חייהם, בעוד שהאנלוגים הארציים הם צעירים מאוד, הם נמצאים בסביבה דינמית מאוד, והם נמצאים באסוציאציה להר געש, לקלדרה. גם בולני ים המלח, שאנחנו מכירים אותם טוב, לאחרונה מתחילים להיכנס לתחום, בגלל כמובן שיש להם מאפיינים אנלוגיים מתאימים, אבל האנלוגיה היא לא מושלמת בגלל הקונטקסט, הסטינגס הגיאולוגי. הסיבה שבכלל הנושא הזה הוא כל כך מעסיק מדענים, זה ששקעים פלנטריים, ובייחוד אם הם מערות או חללים תת-קרקעיים, הם מאפשרים תנאי סביבה שונים ממה שיש בפני השטח של אותה פלנטה, מה שיכול לאפשר, אם התקיימו חיים באותה פלנטה בעבר, אז זה מאפשר סביבה שבה יותר סביר שנמצא שרידים, או עבור אותם גיאולוגים אסטרונאוטים שינחתו שם בעתיד, אז מקום מקלט מפני פני השטח הקשים. בסופו של דבר הרעיון הוא איך ממורפולוגיה של פני שטח אנחנו לומדים סיפור על תת הקרקע של אותה פלנטה, ומזה לגזור על ההיסטוריה הגיאולוגית שלה. בואו נתרכז במאדים. זה בעצם מייצג ממש את השאלת מחקר שלי לתזה. אני מנסה לחבר בין שתי תצפיות. תצפית אחת היא שבמאדים יש שקעים בפני השטח, שוב, לא פגיעות מטאור, שקעים.
השקעים האלה חלקם מוסברים על ידי תהליכים טקטוניים, תהליכים וולקניים, אבל להרבה מהם עדיין אין סיבה, אין הסבר למה הם נוצרו. התצפית השנייה היא שבמאדים קיימים מחשופים סדימנטריים, זאת אומרת מתחת למעטה הבזלתי או הרגולית שנמצא בגדול בכל פלנטה או ירח באזור שלנו, אחרים הם כמובן קרחיים, אבל בדרך כלל מדובר על הרכב בזלתי, ובמקרה של מאדים אנחנו רואים מתחת לבזלת בהרבה מקומות מחשופים סדימנטריים של חרסיות, אבל גם של סולפטים ושל קרבונטים. מה שמעניין במינרלים האלה זה בסולפטים, בקרבונטים למשל, בוואפוריטים, זה שבהינתן תנאים מתאימים הם יכולים לעבור המסע, ליצור חלל בתת הקרקע ולגרום למעטה הבזלת לקרוס. אז מה שאני מנסה לחבר בשאלת המחקר זה האם ייתכן שאותם שקעים גיאולוגיים נוצרו על ידי קריסה לאותם מחשופים סדימנטריים שאנחנו לא יודעים מה התפוצה שלהם, ובגלל שאנחנו לא יודעים מה התפוצה שלהם, אנחנו לא יכולים לגזור מזה הרבה מידע, כי מה אומרים לנו מחשופים סדימנטריים? הם מספרים סיפור על עבר אקלימי אחר של מאדים, אקלים חם יותר וגשום יותר ממה שיש היום, שאפשר כנראה את אותה אירוזיה ואולי אפילו גופי מים, אבל אנחנו לא יודעים להגיד הרבה על האקלים על זה ועל הסיבות להשתנות האקלים, ובין השאר, אם אנחנו נוכל להשתמש במורפולוגיית פני שטח כדי להבין מה התפרוסת המרחבית ועוד תכונות של אותם מחשופים סדימנטריים שאולי ניתן לקרלץ על פני שטחים נרחבים, אנחנו נדע להגיד אולי יותר על ההיסטוריה של, על תת הקרקע של מאדים ועל ההיסטוריה האקלימית שלו. אז המטרה של המחקר, של המאמר שאני מציג לכם היום, הוא לבחון בעצם אנלוג חדש, להביא למדע אנלוג חדש, שבאמצעותו, אנלוג שהוא גם אנלוג מורפולוגי, תכף ניגע בנקודה הזאת, זאת אומרת, הוא גם נראה כמו אותם פיט קריטרס, והוא גם אנלוג בקונטקסט שלו, בסטינגס של מה שאנחנו רואים במאדים, למשל, שטח מישורי עתיק, בזלות על פני סדימנטים, שעברו כבר לא מעט שדות מאמצים בחייהם, ובעצם אנחנו רוצים להשתמש בג'ובות של צפון הגולן כדי לבחון את אותם תיאוריות עבור השקעים במאדים. במסגרת העבודה הזאת, שבהתחלה כשרק ניגשתי לבחון את הג'ובות, אני הייתי בטוח שהנושא די פתור. אני אישית חשבתי שמדובר בקריסה לחללים קרסטיים בגיר שמתחת, וכשהתחלתי ככה להתעסק עם האנלוג, זאת אומרת לעשות סקירת ספרות, הבנתי שלא, אין הסכמה אצל החוקרים איך נוצרו הג'ובות, ובעצם הרבה גיאולוגים לאורך השנים עברו, הסתכלו, נתנו רעיונות, אבל אף אחד לא ביצע עד לשנים האחרונות ככה מחקר סיסטמטי מדוקדק רק על הג'ובות, ולכן אני ראיתי לנכון במסגרת המחקר גם לספק הסבר לכיצד נוצרו אותם אנלוגים. במסגרת העבודה הזאת כמובן לפתח את הכלים, כי זה הרעיון של אנלוג, להשתמש במה שיש לנו, אנחנו יכולים להגיע לשדה, יכולים לבחון את תת הקרקע, יכולים להשוות את תת הקרקע למה שאנחנו רואים בפני השטח, ולפתח כלים שאחרי זה ישמשו אותנו גם לשקעים במאדים. וכמובן שהמטרה החשובה והסופית היא שעם הכלים האלה ועם העבודה הזאת אנחנו נוכל ללמוד יותר על ההיסטוריה האקלימית של מאדים. אוקיי. אז בואו נעשה זום אין על מה אנחנו מדברים. אתם לא צריכים יותר מדי הקדמה, כי אנחנו מדברים על צפון הגולן שלנו. הגולן עצמו נמצא כחלק משדה וולקני המכונה חרת אשם, וספציפית אזור המחקר שלי הוא בצפון מערב הגולן, בחלק הצפוני שלו בעצם, ממש בפינה הצפון מערבית של אותו שדה וולקני חרת אשם, בקרבה מאוד בולטת לטרנספורם ים המלח, זה כבר עמק החולה, זה החרמון, זה נחל סער, כשהאדום שאתם רואים פה זה הכיסוי הבזלתי, סגול זה פירוקלסטים, אלה בעצם חרוטי, בעצם שרשרת הטילים שאנחנו מכירים טוב, יכולים לראות גם את הכיווניות שלה שאולי נדבר עליה בהמשך, בצהוב אלו אמרנו המחשופים הסדימנטריים, זה חלונות שמיר, ליד קיבוץ שמיר, זה מחשוף סדימנטרי, קרבונטי, שמציץ מתוך הבזלות, והכי חשוב, לא אמרתי, הנקודות השחורות, שמגיעות, אתם יכולים לראות פה עד לסוריה, הגבול עובר בערך כאן, הנקודות השחורות האלה הם שקעים שאני מצאתי כחשודים כג'ובות, ועליהם ביצעתי את העבודה שלי, כשהפוליגון הזה מכסה בעצם את השטח שתכף נדבר עליו, שאותו סרקתי עם ליידר אווירי. השקעים שפה נמצאים בגיר ולא בבזלת, זאת אומרת, חלק מאותם שקעים שאנחנו חוקרים בכלל מופיעים בגיר, כמו דולינה.
שימו לב שגם בסוריה חלק מהשקעים נמצאים על הגיר. אני ממשיך. בואו, אותה תמונה במבט צד, אני, חשוב לי להבהיר בדיוק את הסוגיה שהג'ובות, ועכשיו אני מדבר על, על הסביבה שלהן. הסביבה שלהן היא, היא אנלוגית למאדים בגלל שמדובר במישור, מדובר במישור בזלטי, שכבר עבר איזושהי אירוזיה, אין פה אסוציאציה לשום קלדרה, לשום איזה הר געש גדול כדוגמת קילאויה, והמעניין הוא שהבזלות מכסות מחשופים סדימנטריים, איפה שהחרמון כאן נוחת בעצם מתחת לבזלות, זה נחל סער, והסטרטיגרפיה עצמה מעידה לנו מתוך עבודה של מיקי מיילר, מתוך עבודת הדוקטורט שלו, אנחנו רואים שהבזלות באזור המחקר הן יחסית דקות, זה לא בדיוק עובר, זו, הקו הסייסמי עובר כאן מלפנים, אבל הבזלות הן יחסית דקות והן נמצאות על חבורת יהודה וקצת על האיוקן. זאת אומרת, הבזלות מכסות בעצם על, על סדימנטים, קרבונטים שרגישים לקרסט. בנוסף, הטקטוניקה פה, שרבים ממכם עוסקים בה, היא מורכבת, ו, ולא מקרה פשוט, כמו מה שהיינו מצפים נגיד מריפט זון בהוואי, בקילאויה. הסטרטיגרפיה פה עתיקה יותר וראתה הרבה יותר שדות מאמצים. אז דיברנו על האנלוגיה מבחינת הסביבה, עכשיו נדבר על האנלוגיה המורפולוגית. הנה ג'ובה, זאת ג'ובה אולי הכי קלאסית, תמיד שאני מדבר עם מדריכי טיולים, אני אומר קחו לג'ובה הזאת, היא נקראת ג'ובה צחך, היא נמצאת בצומת צחך, זה צומת, צומת גוב געש, פנייה לאלרום והמשך ליער אודם, למסעדה, מאוד מומלץ לבקר בה, היא מאוד קלאסית במראה שלה, הגודל 100 מטר, זה ככה, אם ישאלו אותי מה, מה הקוטר של ג'ובה, 100 מטר, צורה עגולה, מבנה יחסית כערתי, וכמו שאמרנו, אין איזה שוליים או משהו, אלא פשוט נפילה. אבל דורון מור, בעבודת המיפוי שלו בגולן, הבחין שקיימות בעצם פחות או יותר שתי קבוצות של ג'ובות, ג'ובות כערתיות, כמו ג'ובה צחך, וג'ובות חרוטיות, כמו למשל הג'ובה הגדולה, שאני מניח שרובכם מכירים, שהיא יותר חרוטית במבנה שלה. זאת אומרת, יש ג'ובות חרוטיות, יש ג'ובות כערתיות, ודורון מציע שייתכן שמדובר בשתי קבוצות שונות, מה שמצביע אולי על, על מכניזמים שונים של יצירה, אנחנו נבחן את זה. שימו לב שחרוטי הכוונה זה שהקירות משופעים יותר, התחתית עמוקה יותר, וספציפית הג'ובה הגדולה היא גם מאוד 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 גדולה, תכף נראה עד כמה גדולה. בהרבה מקרים הג'ובות הכערתיות והג'ובות החרוטיות נמצאות ממש אחת ליד השנייה, זאת אומרת לא ליטולוגיה שונה, לא אקלים אחר, לא גובה אחר, לא שום דבר אחר, הם אחת ליד השנייה. במקרה הזה על קילוח בזלת, זה הר אודם, כל האזור הזה שאנחנו חוקרים לפי המיפוי של דורון מור, מדובר על קילוחי הר אודם, בזלות אנזיוון בעיקר, ובחלונות שמיר, המחשפים הסדימנטריים, במקרה הזה זה גיר איוקני, מופיעים גם כן שקעים שהם מאוד דומים, שימו לב לגודל, ממש אותם גדלים, וגם פה יש שקע אחד כערתי, שקע אחד חרוטי, שקע אחד כערתי, ובעצם אנחנו רואים כאן גם הבדלים מורפולוגיים, גם הבדלים ליטולוגיים, וגם במרכז השטח, ממש במרכז אזור המחקר, נמצאת מערה, מערת גבי מייש, קיבלה את השם על ידי עמוס פרומקין. מערת גבי מייש היא מכונה לפעמים ג'ובת הפעמון, והמבנה שלה הוא שהפתח הוא צר יותר מהבסיס, הבסיס מתרחב, וחלק מהמחקר שלנו היה לבחון האם, האם סתם מקרי שיש מערה כזאת באמצע אתר הג'ובות, או שאולי היא קשורה לעצם התופעה ולכולה להסביר חלק מהמכניזם של היצירה. אז מה עם התיאוריות המובילות? התיאוריות המובילות הן נזכרו על ידי דורון מור בעבודה שלו, אני בכוונה כותב כאן את העבודה של מור ואת הרפרנס therein, ולא לא נותן את הציטוטים עצמם, מהסיבה שדורון מצטט מדריכי טיולים וכל מיני אנשים שהוא דיבר איתם, שאני מעדיף שתקראו אצלו ואתם תסיקו מי הבן אדם הראשון שאמר כל תיאוריה. בכל מקרה, דורון מציע בעבודה שלו קודם כל שמדובר על פיצוץ של חדירת גז, גז וולקני מהמעמקים. אני לא מדבר על מגמה שעלתה ועל לבה שפרצה לפני השטח, לא למשל כמו במכתש מר שפיצוץ של פירוקלסטים ותוספת של חומר יובנילי, אלא מדובר פה על גז שעלה ממעמקים, הלחץ שלו התגבר והוא פוצץ את פני השטח. הסיבה שדורון מציע את הרעיון הזה
זה בגלל שאנחנו לא רואים פירוקלסטים מסביב לג'ובות, ולכן צריך להסביר איך בכל זאת פיצוץ יכל לגרום לתופעת הג'ובות. בנוסף הוא גם הציע בהמשך שאולי אותו גז וולקני חדר לאגריפר, יצר קיטור, ואז הפיצוץ היה גדול הרבה יותר. אני חשוב לי גם להגיד שהיורים האלה, לא אני עשיתי אותם, זה יורים מתוך מאמר של השקעים במאדים. הסיבה שלקחתי אותם זה כדי להראות שגם למאדים מתלבטים בדיוק על אותן היפותזות, ולכן זה כל כך מעניין. היפותזה השנייה, שגם כן דורון סוקר אבל שולל, היא קריסה של תא מגמה, אולי קצת מזכיר קלדרה, חלל שנוצר בסוף הוולקניזם, ואז פני השטח קרסו לתוכו. וההיפותזה האחרונה, שכמובן אותי אישית מאוד מעניינת, היא שמדובר בקריסה לחללים הקרסטיים בגיר הקרסטי שמתחת לבזלות. לכל אחת מהתצפיות האלה יש מה שנקרא תצפיות שניתן לחזות אותן וניתן לבדוק אותן, וכך בעצם לאורך כל המחקר פעלנו. ניסינו להבין מספר דברים. חשוב לי לעשות את ההבחנה שחלק מהתופעות הן וולקניות וחלק מהתופעות הן קרסטיות. אם יש לכם ציפייה שהיום אני הולך לספר לכם אם הג'ובות נוצרו בגלל וולקניזם או בגלל קרסט, טעות בידיכם. אני שומר לככה חלק מהמידע בצד, הוא גם לא גמור, ואני מקווה שתזמינו אותי שוב לתת את ההרצאה הבאה. כרגע, בגלל שאנחנו מדברים על מורפומטריה מפני השטח, עיקר העבודה שלנו הייתה להבחין בין מכניזם של פיצוץ, כל פיצוץ, לבין מכניזם של קריסה, כל קריסה, ולכן לא תשמעו אותי יותר מדבר לא על קרסט ולא על, ולא על, לא על קריסה לתא מגמה, אלא רק אם מדובר בפיצוץ או קריסה. אני מוסיף עוד כמה ציטוטים, מימון והיימן, אבסטרקט של כנס החברה הגיאולוגית, ניסו לבחון במודלים של בולני ים המלח, האם ייתכן שמדובר בקריסה לאותם חללים בגיר. המסקנה שלהם הייתה שבהינתן התנאים הידועים להם, לא יכול להיות שרוב הג'ובות נוצרו על ידי קריסה, והם תמכו במכניזם הוולקני, או אפילו ספציפית רמזו בסוגריים לפיצוץ, ולכן אני ממקם אותם כאן, למרות שאם תשאלו את אריאל, כנראה שהוא יגיד לכם הסבר קצת יותר מורכב מכל ההסברים שקיימים כאן, וגם כמובן תמיד יכול להיות הסבר של פוליגנזה, שיותר ממכניזם אחד יצר. מזור בכנס החברה הגיאולוגית ב-69 ואחר כך בגיאולוגיה בפטיש ישראלי מציע את הרעיון של פריאטו וולקניזם, כלומר רוטלס קרייטר או פסאודו קרייטר, הכוונה זה לקילוח של לבה שעולה מעל ביצה או מי תאום רדודים, מייצר קיטור ומתפוצץ, אבל הפעם מדובר על קילוח של לבה ולא על מגמה או גז שעלה ממעמקים. וכמובן פגיעת מטאורית, שמשהו שהרבה פעמים מדריכי טיולים מספרים, אני אישית לא מצאתי לזה שום ציטוט. בעולם קריסת התאים המגמטיים, פרומקין ונאור במאמר מ-2019 מציעים קונפיגורציה של דייק שהתרוקן, נוצר חלל, וגם כן פני השטח קרסו לתוך אותו חלל. זה איזושהי ורסיה של קולאפס מגמה צ'מבר, רק שמדובר על דייקים במקרה הזה. ומזור מציע עבור מערת גבי מאי שהיא נוצרה על ידי בועת גז שהצטברה ופשוט קפאה ואחרי זה הגג קרס. וגם עוד משהו שהרבה פעמים מדריכי טיולים מספרים, זה על קריסה לתוך צינורות לבה. צינורות לבה במסגרת הזרימה, הקילוח של הלבה על פני השטח נוצר בצינור חלל שלאחר הקפיאה יכול לקרוס. ואת הציטוט שעכשיו אני מראה למי אמר שזה קרסט, אז דורון מור מצטט את עקיבא פלכסר מכנס החברה הגיאולוגית בכפר גלעדי ב-69, אני אישית קראתי את האבסטרקט ולא מצאתי שם מזכור, זה אבסטרקט על הצעה של קרסט עבור בירקט רם, אבל היה לי חשוב רק לשים את האמירה מאיפה זה בכלל הגיע, אני מניח שהוא אמר את זה בהרצאה ולכן דורון ציטט אותו. ישי ויינשטיין ורמי ויינברגר ואורי שענן שחקרו את המר של בירקט רם וחקרו את השקע הפירוקלסטי שנמצא בקומפלקס אביטל, בחנו גם את הג'ובות והם אמרו, מאחר ואנחנו יודעים איך נראים מבנה פיצוץ באזור שלנו, הג'ובות לא עונות על אף אחת מהתצפיות האלה, והם הציעו שמדובר בקריסה, כנראה ברמיזה לקריסה לחלל קרסטי. וההצעה האחרונה, שמאמר של משה ענבר מ-1984, היא שאכן מדובר בבליה, אבל לא בבליה קרסטית, אלא בבליה של הבזלות עצמם. כלומר, גם בזלת היא אמנם לא תעבור המסע, אבל היא תעבור בליה, והיא יכולה בתנאים מסוימים לייצר חלל, ואותו חלל יכול לקרוס.
אז קודם כל חשוב לי להגיד תודה לכל האנשים האלה, חוץ מעקיבא פלכסר שאותו לא יצא לי לפגוש, עם כל הכותבים התייעצתי רבות ונתנו לי מזמנם, ובאמת היה לי מאוד חשוב ולמדתי מזה דברים שלא הייתי יכול לעשות לבד. ואני גם מדגיש שאנחנו בעיקר בוחנים כרגע את ההבדל אם זה פיצוץ או קריסה, ולא נכנסים הרבה לרזולוציה של איזה סוג קריסה או איזה סוג של פיצוץ. אז נמשיך. מתודות. קודם כל, מה שהכי חשוב, כשאתה מגיע לשטח חדש, מיפוי גיאולוגי, מיפוי סטרוקטורלי, אנליזה סטרוקטורלית, והעבודה שאתם תראו כאן היא בעיקר מורפומטריה, אבל היא לא עומדת בפני עצמה. אין ג'ובה שלא ביקרתי בה, אין ג'ובה שלא מדדתי בה, ואתם רואים פה באפור גם את המדידות מתת הקרקע שעליהם אני לא אדבר היום, נשמור את זה לפעם הבאה, אבל אפשר לראות כאן את גוני בירן מהמכון הגיאולוגי בסקר רמי שביצענו בתוך הג'ובה, ואת מיקי מיילר מהקבוצה של משה רשב בסקר של רפלקציה סייסמית שביצענו, ועוד כהנה וכהנה שלא יהיה לי זמן להציג היום, אבל גם להם אני רוצה להגיד תודה רבה, ולפרופסור עודד אהרונסון שעזר לי בעבודות עם רחפן, ולעמוס פרומקין שעזר מאוד במיפוי מערות ובאופן כללי בהרבה התייעצויות משותפות. אז בואו נמשיך. מה שאנחנו רואים כאן, עכשיו אנחנו מגיעים לתוצאות, אנחנו רואים את צפון הגולן, אנחנו רואים פה בעצם את הג'ובה הגדולה באזור המתחדש של יער עודם, יער עודם היותר מקורי הוא כאן, וזה איזושהי התחדשות של היער, זה נחל סער, זאת צומת שכך, צומת גוב גש, ואלו חלונות שמיר. סרקנו אותם בסריקת ליידר אווירי, שבעצם הסירה לנו את מעטי העצים, כדי לראות את המורפומטריה של פני השטח. הרזולוציה היא 25 סנטימטר לפיקסל, רזולוציה מדהימה. כיסינו 34 קילומטר רבוע מפני השטח, ככה זה נראה. אתם יכולים לראות פה את ההילשייד של אותו DTM, ואיפה הוא יושב על ההילשייד וה-DTM של מודל הגבעים, סליחה, של הול מ-97. וכשמסתכלים מקרוב, הנה ג'ובה צחך, אז על זה אני מדבר כשאני אומר פני השטח, DEM או DTM, מודל הגבעים של פני השטח, ללא העצים, לעומת עבודות עם רחפן, שבהם אנחנו כן רואים את העצים, את ה-DSM, את הסרפס, ולא את ה-Elevation עצמו. אז נתחיל מעבודת המיפוי. מה שאתם רואים כאן זה הפשטה של המפות הגיאולוגיות של דורון מור, של עמיחי סנה, של רמי ויינברגר, הפשטה שלהם לצורך התעמקות במה שרלוונטי למחקר שלי. ברגע שכיסינו את השטח, התחלתי למפות אותו, דבר ראשון שעושים, מיפוי גם באמצעות ה-GIS, באמצעות הליידר, אבל גם בפני השטח, לחפש אילו קילוחים ניתן להפריד מהמעטה הבזלתי. מה שאתם רואים בהיר זה הקילוחים שאנחנו מעריכים שהם החדשים ביותר, כחולים הם העתיקים ביותר, ובסך הכל אנחנו מדברים, אתם רואים גילים, הגילים מתוך המאמרים האלה, הגילים הם גילים פלייסטוקנים, כשהבזלות הצעירות ביותר הם סביב המאה אלף שנה, מאה אלף שנה זה הגיל הצעיר ביותר של הוולקניזם בגולן, שנמדד למשל בקילוח סער, שנמדד באזור קומפלקס אביטל, ותכף תבינו למה חשוב לדבר על הגיל הזה. הגיל הזה הוא גם שווה זמן פחות או יותר לגיל של הטילים, טילי האפר, אותם שדרת הטילים של הגולן, והנקודה הזאת היא גם כן חשובה, שהקילוח והפירוקלסטים, שתכף תבינו בהמשך למה זה חשוב, הנקודה שהם באותו גיל היא רלוונטית. עכשיו נגיע סוף סוף לג'ובות, אין יותר נקודות שחורות, אנחנו, זאת אומרת יש נקודות שחורות, תכף תבינו למה, העבודה הראשונה הייתה לעשות קלסיפיקציה. עיגול אדום זה ג'ובה, ג'ובה לפי פרוטוקול ככה של להגדיר מה זה ג'ובה, זה אזור קרוס, דפורמציה שהיא כזאת בסגנון של כמו רוקפול, זאת אומרת שהסלעים נגזרו לחלוטין, אנחנו לא מוצאים, לא יכולים לחבר כל סלע מאיפה הוא הגיע, והן עגולות ויש ביניהם איזושהי אסוציאציה במרחקים ביניהן, אז ברגע שג'ובה היא קצת רחוקה היא קיבלה צורה של משולש, או אם היא ישבה בליטולוגיה קצת שונה, או אם הצורה שלה הייתה קצת שונה. למשל אם ראינו שמדובר בסאבסידנס, בשקיעה, ולא ב... זאת אומרת, יכולנו לראות ממש את הגג הבזלתי שוקע, ולא מקרה של נעלם החומר, אז לא התייחסנו לזה כג'ובה, לכן הנקודות השחורות שנשארו כאן זה כל מיני שקעים שאנחנו לא יודעים להגיד אם הם קשורים לתופעה או לא, שמנו אותם כדי שירו שעדיין יש איזשהו קשר, אבל אנחנו לא השתמשנו בהם להמשך המחקר,
בשונה מאותם משולשים, שהם כן ג'ובות מבחינתנו. השקעים בגיר, שלושת השקעים האלה, הם השקעים של חלונות שמיר, ושקע רביעי שהוא מעין חצי ג'ובה, או חצי שקע, שאנחנו התייחסנו אליו באופן חלקי. ומה שחשוב לשים לב זה שג'ובה תלקבירה, הג'ובה הגדולה, נמצאת בנקודה הזאת, על הכילוח הצעיר ביותר, בעצם המדידה הזאת היא ממש משפת הג'ובה, וג'ובת הפעמון, גבי מייש, נמצאת ממש במרכז השטח, זאת אומרת, היא לא על החרמון או משהו, היא ממש נקודה באמצע שטח המחקר. אז ברגע שהיה לנו את כל השקעים איתנו, המשימה הראשונה הייתה לנסות ולייצר מודל צפיפות, כדי להבין את התפרוסת המרחבית של הג'ובות. כשלוקחים מרחק צפיפות גדול, אז מקבלים איזשהו כיוון אחיד של צפון, צפון מזרח, שעליו הצביע כבר דורון מור בעבודות שלו, אבל כשמתחילים להקטין את המחקי צפיפויות בין הג'ובות, מה שהקונטורים האלה אומרים, זה כמה ג'ובות לקילומטר רבוע הנקודה הזאת מרגישה. אז מה ששמנו לב זה שאנחנו מתרכזים על פני ארבעה קלאסטרים עיקריים, שהקלאסטר הזה הוא הצפוף ביותר, בעוד שהקלאסטרים האחרים יש בהם ארבע, חמש ג'ובות, ושימו לב שגם ג'ובות הגיר, או השקעים בגיר, הם בעצם מבחינת מספרית דומים לשני הקלאסטרים האלה, הם לא רק דומים להם, גם מבחינת כמות שקעים, גם מבחינת המרחקים ביניהם, גם מבחינת המרחק של המאסף הזה משני המאספים האחרים, זה כבר איזשהו תצפית חשובה, והעבודה שביצענו עם האניזוטרופיה של אותם קלאסטרס, זה ניסיון להתאים להם איזשהו טרנד, לבדוק את עד כמה הם באמת ליניאמנטים. ומה שאתם רואים פה באמת זה ארבע כיוונים, שעל פניו נראה שאין ביניהם כל כך קשר, אבל עבודות קודמות של דורון מור, כמו שאמרתי, שהציע שהכיווניות אולי קשורה לתק שמיר, שמרים כאן את חלונות שמיר, ותק שמיר שבפני השטח נעלם איפשהו פה, ויש הנחה שהוא ממשיך מתחת לבזלות, ודורון הציע שיש איזושהי כיווניות שממשיכה את ההתק. לעומת זאת, אריאל איימן וגיד דיבר בכנס על דייקים שהם ביצעו בישראל, הם הציעו רעיון שהג'ובות בכלל הן מקבילות לקו הטילים עצמו. אז עכשיו שיש ארבע מאספים, אתם רואים שכל אחד מהם ייתכן שצדק, זאת אומרת, המאספים שקרובים יותר להתק שמיר הם בכיווניות שמתאימה להתק שמיר, וככל שמתרחקים ממנו פתאום הכיווניות מתאימה לקו הטילים, שאפשר היה להמשיך את הקו הזה וגם לחבר את הנקודות האלה, וכשמקטינים עוד יותר את הצפיפות, שימו לב, עכשיו הקטנתי את המרחקי צפיפויות עוד יותר, הרבה מהג'ובות כבר לא שייכות לשום קלאסטר, אבל יש כאלה שכן, שיוצרות איזשהו אלמנטים, שכשלוקחים להם את המדידות, את הטרנד, אנחנו רואים מבנה שקצת מזכיר אין אשלון, באיזשהו אלכסון ללינימנט העיקרי, וגם זה תופעות שאנחנו רואים במערכות של טילי הגש, של קו הטילים, ושל העתקים כמו העתק שמיר. יפה. עכשיו בואו נעבור הלאה. את ג'ובת הפעמון, את גבי מייש, לא היינו יכולים לזכור מלמעלה, היא פשוט נסתרת מהעין, לכן ירדנו אליה, כמו אסטרונאוטים טובים שיורדים לתוך איזשהו חלל במאדים, לסרוק אותה, פה אני ואייד סואד, סוקרים אותה בליידר, פרופסור עודד אהרונסון יורד כאן בסנפלינג, ומה ש... חשוב לי שתראו מאותה תמונה, קודם כל זה את הגג הבזלתי היפה הזה, שהוא כולו פריזמות, הבזלת ממשיכה עד הסוף, עד לעומק של 30 מטר, רק בזלת, לא הגענו בכלל לגיר, ושימו לב שהרצפה היא לא ישרה אלא איקונית, הרצפה מלאה באותם בלוקים נפולים של הפריזמות מלמעלה. גם ככה בעבודה מבחוץ, היה לנו חשוב להבחין שמדובר במספר קילוחים, ושפני השטח מכוסים בקרקע, הקרקע די עבה יחסית למה שרואים בצפון הגולן, והקרקע הזאת, שימו לב לפרופיל, פרופיל של ג'ובת הפעמון, שימו לב שהמשפך שלה, הפרופיל של המשפך הוא ליניארי, זה יהיה גם חשוב להמשך. יכולים לראות פה את הבן אדם שיורד בסנפלינג ביחס לגודל הפתח, אותי כאן עומד על הסולם, גודל החלל המרכזי, וגם מתוך החלל המרכזי יש עוד מערה קטנה שנכנסת פנימה לתוך הרווח שבין הקיר האינסיטו לבין אותם בלוקים נפולים, ככה ידענו שעד 30 מטר מדובר אך ורק בבזלת. אז בוא ניגש לעיקר.
יש תצפיות, כמו שאמרנו, שבאותו זמן, באותו מרחב, מתקיימות ג'ובות קערתיות או שקעים קערתיים, שקעים חרוטיים ושקעים בצורת פעמון. אם זה לא ברור, בוא נסתכל על זה עם הליידה, קערתי, חרוטי ופעמון. אמרנו שדורון מור ובאופן כללי יש איזו הצעה ש... שמדובר אולי על שתי קבוצות שונות. כך נראה הפרופיל שלהם, קערה, חרוט ופעמון. והמשימה הראשונה, העבודה הראשונה שהיה ניתן לעשות עם הפרופילים האלה, עם המידע, הוא למדוד את העומק והרוחב של כל גיאומטריה, כי כמו שאתם רואים, היחס בין העומק לרוחב מאוד משתנה. לשים את זה על גרף שהצירים שלו הם עומק ורוחב. שימו לב, אני כבר אסביר מה המשמעות של, של הנקודות השחורות, אבל הקו הזה, קו של יחס עומק לרוחב 0.3, הקווים האלו כרגע לצורך העניין תתייחסו להם כקווים שווי נפח, שמראים סדר גודל של נפחים שונים. נקודות השחורות הן הג'ובות עצמן, אבל הגודל שלהן מתייחס לנפח המדוד של אותן ג'ובות. אז מה אחד הדברים הראשונים שהיה ניתן ללמוד מעצם המדידה הזאת? אנחנו רואים שמבחינת עומק ורוחב אין התקבצות, אין התקבצות של ג'ובות קערתיות וג'ובות חרוטיות בנפרד, אלא איזשהו רצף כללי בין יחס חרוטי ליחס קערתי, ומהתספית הזאת ומעוד כמה פרמטרים שלא יהיה לי זמן להציג, אנחנו הגענו למסקנה שלא קיימות קבוצות נפרדות, אלא מדובר על רצף אחיד של קבוצה אחת. לעומת זאת, הג'ובה הגדולה היא באיזשהו מקום קבוצה נפרדת מבחינת הגודל שלה. שימו לב שהיא סדר גודל אחד יותר גדול מהג'ובות הבאות בתור. ולכן אני אומר הרבה פעמים למדריכי טיולים, לכו לג'ובה צחך. הג'ובה הגדולה היא מאוד מרשימה, אבל היא לא מייצגת מה זה ג'ובה. רוצים לראות ג'ובה? לכו תראו ג'ובה בגודל הזה. ג'ובות הן 10/4, קרוב ל-10/5. זה נקודה מעניינת שהג'ובה הגדולה היא גם באזור הכי צפוף וגם הכי גדולה, וזה מרמז שאולי הגנזה שלה היא מעט מורכבת יותר משאר הג'ובות. עוד קבוצה, קבוצת יחיד כזאת, היא מערת הפעמון, ג'ובת הפעמון, גבי מייש, שכמובן שהיא אנומליה מבחינת הגיאומטריה שלה, אבל שימו לב שהנפח עצמו מאוד דומה לנפח של הג'ובות, וגם אמרנו שהמיקום ממש במרכז השטח, כשמסתכלים יותר מקרוב יש פה שתי נקודות, תראו אותן בהגדלה, הנה הפתח של ג'ובת הפעמון, והנה במרחק 150 מטר ג'ובה קלאסית רגילה, מרחק של 150 מטר בסך הכל, והג'ובה הזאת היא בנפח מאוד דומה לג'ובת הפעמון. מה שהביא אותנו למסקנה שהרגישה לנו די בלתי נמנעת, זה שאם שתי ג'ובות על אותו קילוח, סליחה, עם שני שקעים על אותו קילוח והנפח כל כך דומה והאסוציאציה ביניהם כל כך דומה, לא ייתכן שהג'ובה הזאת היא סיפור אחר לגמרי. זאת אומרת, ייתכן, אבל לא סביר, סליחה. אנחנו חושבים שג'ובת הפעמון היא חלק מהתופעה. כל הסבר שצריך להסביר את הג'ובות, צריך להסביר גם את ג'ובת הפעמון. ויותר מזה, ג'ובת הפעמון היא לא מבנה שכל כך מתאים לפיצוץ. עצם הקיום שלה, והיא חלק מהתופעה, אז תיאוריית הפיצוץ פחות מתאימה ליצירת ג'ובת הפעמון. מה שאנחנו חושבים זה שג'ובת הפעמון מייצגת מורפולוגיה צעירה יותר. זאת אומרת, יכול להיות שהיו עוד ג'ובות פעמון, יכול להיות שחלק מהג'ובות האלה נוצרו בהתחלה באזור הזה, ובעקבות תהליכים של אירוזיה, של אירועים סטוקסטיים, גרמו לקירות האלה להתמוטט, ובסוף להגיע לזווית החיכוך של מסת הסלע, שבעצם במקרה הזה 0.3 יכולה להיות גם מעט שונה, אבל שהמדרונות מתייצבים ומגיעים למבנה חרוטי די מהר אחרי שהג'ובה נוצרת. זאת אומרת, אם יש לנו 100,000 שנה, אז הג'ובות נוצרו נגיד באזור הזה, יכול להיות שחלק נוצרו גם פה כערתיות או חרוטיות, אבל בהנחה שחלקן נוצרו כאן, מהר מאוד הם הגיעו לפה, ולכן אנחנו לא רואים כמעט ג'ובות באזור הזה. לעומת זאת, כאן נוצרת מעין האטה של האירוזיה, ותכף נבין מה יכולה להיות האירוזיה הדומיננטית באזור הזה. עוד תצפית חשובה, ג'ובות הגיר. האם ג'ובות הגיר הם אכן ג'ובות? אז בואו ניתן צבע לגרף. ג'ובות הגיר הם שלושת הכתומות. אתם רואים שבהקשר של עומק ורוחב, אין ספק שג'ובות הגיר הם חלק מהמאסף שאנחנו רואים פה. אי אפשר לתת להם קבוצה נפרדת, והאמת שאי אפשר חוץ מליטולוגיה לתת להם שום מורפולוגיה נפרדת, לתאר אותם כאיזושהי צורה שהן שונות מהג'ובות
הבזלטיות, גם מבחינת תפרוסת מרחבית שעליה דיברנו, ולכן המסקנה שלנו היא שג'ובות הגיר הן ג'ובות, הן בסך הכל ג'ובות, ולכן אולי ההסבר של לבטיוב פחות מתאים, של צינור לבה פחות מתאים, גם צינור לבה אמור לזרום ביחד עם הקילוח, ופחות מתאים שיווצר ליניאמנט כזה שהוא חותך קילוחים שונים. בנוסף, התיאוריה שהציע משה ענבר של בליה בזלטית, כמובן לא יכולה להתאים לבליה של אותם גירים. אז נתקדם. עכשיו אנחנו מנסים להבין למה בכל זאת כל הג'ובות או רוב הג'ובות נמצאות כאן. הרעיון שמוצע זה שהג'ובות שנמצאות יותר בכיוון הזה על גרף העומק והרוחב, הן ג'ובות כערתיות יותר. ג'ובות כערתיות, הכוונה שהן, הכוונה זה שהן ג'ובות, אם שסתכלתי על הזמן, ראיתי שאין לי עוד הרבה זמן, אני אצטרך קצת להזדרז. הג'ובות הכערתיות הן לדעתנו תופעה של בגרות. בגרות, הכוונה שהן עברו עוד עיצוב מעבר לעיצוב הסטוקסטי שהביא אותם ממבנה כזה למבנה כזה. ועל מה מדובר? אנחנו מעריכים שמדובר על סוכנים אירוזיביים שקשורים לדיפוזיה. זאת אומרת שהם מצייתים למשוואת הדיפוזיה, או בעצם שהשינוי בגובה לזמן הוא פונקציה של העקמומיות. תכף נבין בדיוק מה רואים כאן, או אתם יודעים מה אני אסביר עכשיו. מה שאתם רואים כאן זה בעצם הקווים האלה. הקווים האלה הם מודל שהרצנו עבור מבנה חרוטי ביחס של 0.3 העומק לרוחב, הרצנו עליו מודל דיפוזיה פשוט והראינו איך שעם הזמן הג'ובה מתרחבת ומתרדדת והמדידות לאורך הזמן עבור נפחים שונים זה הקווים האלה. זאת אומרת, התיאוריה אומרת שעם הזמן ג'ובות שוות נפח, זאת אומרת הנפח אמור פחות או יותר להישמר, ינוע לכיוון הזה. כלומר, הג'ובה הזאת בעתיד תהיה יותר לכאן, הג'ובה הזאת אולי התחילה כאן או כאן או כאן. וניגשנו לבחון אם באמת יש לזה עדות בשטח. זאת אומרת, האם הפרופילים עצמם מתאימים לפרופיל שהמודל מציג? ונראה שבסך הכל, אתם יכולים לראות גם פה וגם פה, שיש איזושהי התאמה מסוימת, אבל רצינו מבחן, מבחן שבו ניתן לבחון את התיאוריה הזאת, ולמזלנו, מתן בן אשר בעבודת הדוקטורט שלו בחן את טילי הגעש הקרובים אלינו, למשל את הר אודם שנמצא פה, ובמסגרת המחקר שלו הוא מצא בעצם את מקדם הדיפוזיה, עבור אותם טילים, והראה שהמפנה הצפוני והמפנה הדרומי אין להם את אותו מקדם דיפוזיה, מהסיבה שאחד פונה לכיוון השמש והשני לא, ולכן כסות הצמחייה היא שונה. כסות הצמחייה משפיעה על התהליכים האירוזיביים עצמם. תהליכים אירוזיביים שקשורים לדיפוזיה הם תהליכים כמו סויל קריפ, כמו רין ספלאש, ועם ההבנה הזאת שקיימת אסימטריה באזור שלנו בין מדרון צפוני למדרון דרומי, יצאנו לבחון האם קיימת אסימטריה גם בג'ובות, האם יש הבדל בין המפנה, בין הקיר הדרומי שפונה צפונה לבין הקיר הצפוני שפונה דרומה. לפרמטר הזה קראנו אסימטריה. הקיר הצפוני, השיפוע של הקיר הצפוני חלקי הקיר הדרומי, חלקי השיפוע של הקיר הדרומי, הממוצע, זה האסימטריה. אבל שימו לב שמשהו מעניין זה שהרצפה ממש לא מתאימה למודל של הדיפוזיה, הרצפה בהרבה מהג'ובות היא שטוחה לגמרי, זה לא בהכרח אומר שמודל הדיפוזיה לא מתאים, אלא שהתהליכים שקורים ברצפה הם מורכבים יותר. אחת הסיבות שאנחנו חושבים זה שהפרעה אנתרופוגנית, הפרעה ארכיאולוגית, ששימוש בחקלאות אולי גרם ליישור של הג'ובות, ליישור של השדות, סליחה, זאת אומרת, יצרו שדות שישרו את הקרקעית, אבל אנחנו לא מאמינים שהסורים הגיעו עם מסעיות קרקע, אדמה ושפכו בתוך הג'ובות, אלא מדובר אך ורק על מה שאנחנו גם ככה קיבלנו בתוך הג'ובה. יכול להיות גם כניסה של אבק, יכול להיות גם ששלג ומים שהיו בקרקעית יצרו איזשהו אגן סדימנטרי קטן. בכל מקרה, אנחנו יצאנו לבחון האם שטח הרצפה חלקי השטח במבט מפה, שאנחנו קראנו לו פולנס, מלאות, האם בכל זאת הוא יכול להתאים גם לתצפיות של הדיפוזיה. והנה הגרף אולי חשוב ביותר לנושא הזה. בואו נסתכל קודם כל על אסימטריה ולא על המלאות, כלומר על כמה הרצפה גדולה ביחס לפני השטח. רק מהאסימטריה יכולתי להראות לכם בגרף שהשיפוע של הקיר הצפוני נמוך יותר מהקיר הדרומי עבור כל הג'ובות שיכולנו למדוד. זאת אומרת, קיימת אסימטריה בג'ובות,
כבר רק התצפית הזאת יכולה להתאים למה שהיינו מצפים ממודל כמו שמתן בן אשר הציע. אבל גם קיימת התאמה למילוי של הג'ובות, זאת אומרת, ג'ובות מלאות יותר, עם רצפה גדולה יותר, הן אסימטריות יותר. מה שאומר שגם התהליך הזה, אפילו אם הג'ובות יבוא מישהו ויגיד, הג'ובה פשוט נוצרה ככה. בסופו של דבר, התצפית מידע שמילוי הג'ובות, אני רואה אותך יואב, אני צריך לסיים, המילוי של הג'ובות הוא... אני אקח עוד 5 דקות, בסדר? 5 דקות. המילוי של הג'ובות הוא איזשהו פונקציה שמסדר ראשון מושפעת על ידי התהליכים של הדיפוזיה. למה כל זה חשוב? ראינו שהג'ובות מופיעות על בזלות של 100,000 שנה. ראינו שאנחנו יודעים שהוולקניזם בגולן הסתיים לפני 100,000 שנה. זה משאיר מעט מאוד זמן לג'ובות להיווצר, חלון זמני מאוד קטן. יש קילוח, יש פיצוץ, הנה ג'ובות. אבל אם כל ג'ובה היא במצ'וריטי אחר, ובדקנו אם יש לזה השפעה טופוגרפית, גיאוגרפית, ליטולוגית, אין. המסקנה שהגענו אליה זה שהשונות של הבגרות מעידה על שונות בזמן, כלומר שהג'ובה הזאת נוצרה לפני שהג'ובה הזאת נוצרה, שנוצרה לפני שהג'ובה הזאת נוצרה. אני הלכתי לבחון בשטח אם לתיאוריה יש בכלל איזשהו סימוכין. שימו לב, ג'ובה, זאת הג'ובה הגדולה. הג'ובה האמצעית, יש לה את הרצפה הגדולה ביותר ביחס לשטח שלה במבט מפה, כשמסתכלים, ויש הרבה יחסי שדה שמעידים על זה, אבל אני מראה אחד שקל לראות אותו מהתמונה, טבעות קונצנטריות שהן ככה מרמזות אולי על קריסה של האזור הזה, הן נחתכות על ידי הג'ובה הקטנה ועל ידי הג'ובה הגדולה. שתי הג'ובות האלה, הגדולה והקטנה, הרצפה שלהן הרבה יותר קטנה ביחס לפני השטח, וכל האזור מלא בטרסות וקווי גידור ארכיאולוגיים, קלקוליטיים או ביזנטיים שמכסים על פני הג'ובות או מתייחסים אליהן, אבל הג'ובה הזאת, שהיא הג'ובה החרוטית ביותר, זאת שהייתה על 0.3, היא סימטרית לחלוטין, אין בה טיפה של רצפה, ובאופן מעניין, הארכיאולוגיה בכלל לא מתייחסת אליה, זאת אומרת, היא חותכת את הארכיאולוגיה ולא נראה שמישהו טרח ליצור קווי גידור סביבה. זאת אומרת, התצפית הזאת, אנחנו רואים שיש התאמה בין כמה הג'ובה מלאה ליחסי השדה שמעידים על סדר הופעת הג'ובות. שימו לב גם שהמורפולוגיות עצמן מתאימות למורפולוגיות של קריסה. למשל, הרצפה כאן ששקועה, ייתכן שהיא שקעה בעקבות היווצרות הג'ובה הזאת, ואיזושהי מודיפיקציה נוספת של הרצפה המקורית שהייתה באזורים האלה. ועל זה אני אדלג. אוקיי, אני אדלג גם על זה, גם על זה. בוא נלך קדימה לכיוון המודל. המודל שאנחנו מציעים זה שמדובר בחלל שנוצר בעומק. למה בעומק? בגלל שהג'ובות הן עגולות. אם הוא היה קרוב לפני השטח, היינו מקבלים את הצורה של החלל. אבל חללים כאלה עמוקים מטפסים, הדפורמציה בעצם, הגג קורס והרצפה מתחילה להתמלא, והחלל כביכול מטפס לפני השטח עד שהוא פותח את פני השטח, ובדרך הוא מתקשט ונהיה כמו בועה, אם תרצו. פני השטח, אמרנו, נפתחים, למשל בצורה של פעמון, אבל לא בהכרח. ובעקבות תהליכים סטוקסטיים יחסית מהירים, נוצר לנו איזשהו קונוס, גם תיאורטית יכול היה להיווצר קונוס ישר מכאן. ובהמשך, תהליכים דיפוזיביים נהיים התהליכים הדומיננטיים, הכל מעט, ואנחנו מקבלים מבנה של קערה עם הסימטריה. בוא נלך, זה ככה ממש שקף אחד לפני האחרון, בוא נלך למה עושים עם זה. אז מפאת קוצר זמן אני לא אסביר את כל הנקודות, אלו הג'ובות, תכף תבינו מה הגודל שלהם, אבל השקעים במאדים, אלו השקעים במאדים, יש אלפי אלפים כאלה, אתם יכולים לראות שמבחינת, אם הייתי צריך לצייר פה שדות או יחסים, אז היחס עומק לרוחב של הג'ובות הוא מאוד מתאים ליחס השקעים במאדים. הסגולים הם מכתשי מר מכדור הארץ, לא רלוונטי, בואו נתעלם מהם כרגע, בעוד שהנקודות הצהובות האלה, הריבועים, הם גם כן שקעים ממאדים, זה כביכול נראה שיש יותר מאלה, אבל אמרתי, יש אלפי אלפים כאלה, לעומת פה שזה כל השקעים שקיימים במאדים, שהם עם מורפולוגיה של קונוס ממש ככה, או צילינדר אפילו, מה שמעבר לקו הזה, מעבר ליחס של 0.8 הוא כבר בצורת פעמון, ועבורם מציעים בעצם את המודל, את האנלוג של הוואי, הוואי זה העיגולים האלה, יכולים לראות שאין כל כך, אין כל כך איזשהו קלסטרינג שלהם, כי הם מאוד מאוד צעירים. אזור אחר בהוואי, מתאים אולי לג'ובות הפעמון, אבל אנחנו גם יודעים שהם לא ג'ובות פעמון, הם בצורה של צילינדר, בשונה מג'ובות הפעמון שלנו, שהיא באמת פעמונית במבנה שלה, כמו השקעים האלה, שבתמונות לוויין לא רואים בעצם את הקירות שלהם.
ובסך הכל מה העניין? הגודל של, של המרקרים פה הוא מלאות הג'ובות, כמה הרצפה שלהם גדולה. כשהמטרה להראות שאם אנחנו היינו עושים עבודת המשך וחוקרים, מנסים להשתמש בג'ובות עבור מחקר השקעים במאדים, והג'ובות כנראה הכי מתאימות להסביר את השקעים הקערתיים במאדים, היה מעניין לבדוק אם ככל הרי שהעומק קטן והרוחב גדל, הרצפה מתמלאת, האם אותו דבר נכון גם לשקעים במאדים. אז האם זה נכון? בואו נסתכל על תמונה ממאדים, ג'ובה פעמונית, אני אומר ג'ובה בכוונה, ג'ובה ככה יותר עם קירות חדים, ופה הן נהיות יותר ויותר קרתיות עד שהן כמעט נעלמות. אני לא אגיד לכם מה אני חושב, אני רק מראה לכם את הגרף, זה לא רלוונטי אם לא הצליחו לצלם את הקירות של הג'ובה, אז נוצר משהו אחר, אבל יכולים לראות, לבחון האם קיימת הסימטריה, האם קיימת באמת מילוי של הרצפה יותר ויותר ככל שהן נהיות יותר עתיקות. אזור אחר במאדים גם כן, ככה ברזולוציה גבוהה יותר, ג'ובה שהיא חרוטית, לעומת ג'ובה שנראתה לנו ככה מתמונה שהיא יותר קערתית, אולי יש לה רצפה, שימו לב לפרופיל של ג'ובה חרוטית מול פרופיל של אחת קערתית, ובזה זה נגמר. אני לא מציג לכם פה את העבודה של מאדים, אנחנו נגיע לסיכום. לסיכום, הג'ובות מבזלת, שקעי הגיר וג'ובות הפעמון הם כולם ג'ובות, וכל הסבר לתופעה צריך להסביר את כולן. ההבדלים במורפולוגיות בין ג'ובות קערתיות לג'ובות חרוטיות וגם ג'ובות הפעמון הם בסוף הבדלים של בגרות שמעידים גם על, על הבדלים בזמן ההיווצרות. כל התצפיות שהצגתי לכם והיו נוספות שדילגתי עליהן לא מתאימות לתיאוריה של פיצוץ, הן כן מתאימות לתיאוריה של קריסה. השאלה לאיזה קריסה, אם זה חלל קרסטי או וולקני, זה עבודות שאני עדיין ממשיך בימים אלה, תזמינו אותי עוד חצי שנה או אולי לסיור, סיור בכנס הבא או סיור לחברה הגיאולוגית, יכול להיות שכבר אני אוכל להגיד לכם איזה משתי ההסברים הוא יותר מתאים. וג'ובות, הג'ובות שלנו, בעצם אנחנו מביאים אותם למדע, תראו, אנלוג מיוחד, הוא מיוחד בסביבה שלו שהיא יותר מתאימה למה שרואים במאדים וגם בחלקה יותר מתאימה למה שרואים בפלנטות אחרות, והג'ובות עצמם, כמו שאמרנו, הם במבנה קערתי יותר דומה למה שאנחנו רואים במאדים, לרוב השקעים במאדים, ואנחנו מציעים וגם עובדים על זה בעצמנו, להשתמש בג'ובות ובכלים שפיתחנו כדי לחקור את, ולהבין יותר טוב את השקעים במאדים. זהו, תודה רבה לכם. תודה רבה לאנשים רבים רבים וטובים שעזרו לי, אם בהליכה משותפת לשדה ואם בהתייעצות, בפגישות, במיילים. כולכם עזרתם לי מאוד ותודה רבה למנחים שלי. זהו, אני אקח שאלות. יפה מאוד. סליחי. ואנחנו פותחים את שלב הדיון, שלב השאלות. ולכן כל מי שרוצה להעלות שאלה או לשאול, או להעלות נושא שהתייחסו אליו, בבקשה לעשות את זה עכשיו. יש לי שאלה, מה האובי של בזלת מעל הגיר באזור הג'ובות? אוקיי, אני אענה על זה, אני גם יכול ללכת לשקף הזה. אז מדובר על אובי של אפס למשל בחלונות שמיר, או כזה מיד ליד, מיד ליד חלונות שמיר, ואובי של עד 200 מטר בערך יותר באזור הצפוני. טוב, אני סתם רץ את כל המצגת, אבל הנה זה. אז מדובר על, על אובי של עד 200 מטר בגדול. לא בהכרח מתחת לג'ובה, אבל באזור הזה. כמה זה באזור הג'ובה הגדולה, נגיד? אז אין לי דרך להגיד לך חוץ מבאינטרפולציה, אבל מדובר על כנראה סביב ה-200 מטר. הג'ובה עצמה היא בעומק של בין 50 ל-70 מטר, תלוי מאיפה אתה מודד, ועד התחתית שלה אתה לא מוצא גירים. אוקיי, יפה. תודה, אנטון. שאלה נוספת? אוקיי, אז יואב? סליחה? שומע אותי? בבקשה. יותר הערה, באלף. כן. אם מסתכלים על בולני ים המלח, אני חושב שהיתרון שלהם שזה מראה איזשהו שלבים בהתפתחות ממתי שהם היו פעילים ולהמשך שהם הפסיקו להיות פעילים. אני חושב שאתה יכול לעזר בזה, ומה הכוונה? שהבולנים עצמם בהתחלה, שהם מאוד סמוכים לקריסה, היו להם קירות זקופים. עכשיו, עם הקירות הזקופים האלה, המודל של הבוכנה, וזה, רואים את זה בתצפיות, שזה מאוד
מאוד הגיוני, כי הקירות הם מאוד זקופים, והייתה קריאה של ה... ויש בולענים באמת מאוד זקופים ומאוד צרים. עכשיו, במקומות של מישורי בוץ, גם היו קירות של קריאה, ועם הזמן שהפסיקו להיות הבולענים פעילים, ראית שלאט לאט הם הופכים למבנה קוני. זאת אומרת, עם הזמן שהם הפסיקו לפעול, אז היו טלפים של פני שטח שמתנו את הקירות, הפכו לקונוס, לא לקערה, אלא לקונוס. מאוד יכול להיות שהג'ובות, הרי הם כבר הרבה, הרבה זמן אחרי הקריסה שלהם, המבנה הקוני הוא כתוצאה מפעילות של פני שטח, של חומר שמצטבר על הדפנות ויוצר את הקונוס הזה שממתן את השיפוע, ואז הייתי חושב שלהסתמך על המבנה הקוני, בשביל להבין על המנגנון, אז זה קצת טריקי, זה קצת יכול להיות בעייתי. כן. קודם כל, אני מסכים איתך, זה הנחה. זה הנחה שהנחנו אותה, היא כנראה, סביר להניח שלא כל הג'ובות נוצרו באותו מבנה קוני, באותו יחס שהצגתי, אבל היה צריך לייצר איזושהי הנחה שאיתה אנחנו עובדים. וגם צריך לזכור שמדובר בליטולוגיה מאוד שונה, שלא כל מה שרואים בבולעני ים המלח בהכרח יכול להתאים, לא מבחינת הליטולוגיה, לא מבחינת הקצב של הדברים, וזה באמת מורכב, זה לא משהו שאפשר ככה לפתור בכמה משפטים. כן, בהחלט, לא מבחינת הקצב, מבחינת הטרנדס של כאילו המגמות. כן, אני מסכים. אפשר ללמוד מזה. עוד כן. דבר, אני חושב, העניין של המבנה הפעמון, אנחנו רואים באמת במודלים, במודלים של אורנית, מימון. באמת רואים שחלל יציב, יש לו באמת מבנה של פעמון. כן. אז זאת אומרת, יכול מאוד להיות שברגע שיש לנו קריסה של בוכנה, שכבר החלל נסתם, והחלל הוא הפסיק להתקדם מפני השטח, ונוצר חלל שכבר קשור לפני השטח, כל עוד אין ממש קריסה, החלל עצמו יכול, יש לו מיגרציה לפני השטח, והוא שומר על צורת פעמון. אז מאוד יכול להיות שיש לך פה גם משהו כזה, יצירה של קריסה או בעומקים שונים של הפעמון לעומת הג'ובות האחרות. כן. מחשבה. לא, אני מסכים. האמת שדיברנו על זה, זה משהו שלא סתם ראיינתי אותך לעומק על הבולענים, כי באמת זכינו למחקר ענף בנושא, ואפשר להשתמש בהם באמת כדי ללמוד על תהליכים שכביכול הם דומים. מותר להידחף? כן, אריאל, חיכיתי לך. טוב, אז יש לי מספר דברים. אחד, אמרת את זה בהתחלה במבוא, אבל חשוב להזכיר, אותה אורנית שכרגע הוזכרה, אנחנו עשינו עבודה ומדדנו את איזה היא, זאת אומרת, זה לא אני, זה היא ואני, בסדר הזה, איזה גודל של חלל צריך להיות כדי שתיווצר ג'ובה במודל של קריסה. אם תחזור לשקף האחרון שלך, של המודל, אתה מניח שכגודל החלל, רוחבו, נקרא לזה לצורך העניין, כך היא הרוחבה של הג'ובה. ככה זה מופיע אצלך בסרטוט הזה. וכדי שיווצר חלל, הנה הדבר הזה כאן, אתה מצייר חלל שהוא כמעט כרוחבו, כמעט כרוחב הג'ובה. ובחשבון שאורנית עשתה, גודל החללים, בהינתן הנתון שכרגע אמרת לאנטון לגבי עובי הבזלת, גודל החלל, כשיש לו תקרה של 200 מטר בזלת, גודל החלל צריך להיות פנומנלי וזה בלתי אפשרי. ולכן, בשביל להסביר את המודל שאתה כרגע מסביר, אתה צריך להסביר איך נוצר חלל כזה, ואיך החלל הזה גדל כלפי מעלה, כמו שאתה מתאר אותו כאן במודל. למה הוא גדל כלפי מעלה? מה מביא אותו לעלות כלפי מעלה? למה הוא נשאר באותו רוחב? איך זה שיש בליה בבזלת, הבליה הזאת, טיפוס כפי מעלה של חלל בבזלת, יש כאן דילמות, לא שיש לי תשובה לזה, אבל יש כאן דילמות מאוד מאוד לא פשוטות, ואני חוזר על מה שאתה אמרת בהתחלה, ואחר כך אמרת לא עליו, שיכול להיות שלג'ובות שונות יש מודלים שונים. אתה יצרקת את זה בהתחלה כאופציה, ואחר כך אמרת לא, את כולם אני רוצה בהסבר אחד. נכון. אז כדי שתסביר לי איך, את מודל הקריסה, שהוא לא מודל קרסטי לתפיסתך, כי צריך להיות חלל מתחת ל-200 מטר בזלת, חלל ענק, אז זה צריך להיות חלל בבזלת, חלל שנוצר בבזלת, וחלל שגדל בבזלת. זה קצת קשה לי להבין. בסדר גמור, מקבל. אני רק אגיד, אני לא פירטתי מאוד על המנגנונים, אבל גם עבור המקרה הוולקני, של חלל וולקני, וגם עבור המקרה הקרסטי,
לא חייב להיות חלל, זאת אומרת בשום שלב לא חייב להיות חלל אמיתי. אפשר לדמיין למשל, זה גם מה שעמוס פרומקין מציע במאמר שלו, אפשר לדמיין דייק שנמצא בתת הקרקע, הוא זורם, הוא פותח את פני השטח, בלוקים נופלים מלמעלה, כל הזמן נופלים בלוקים, כל בלוק שנופל מוסע עם הזרם. אותו דבר אגב אם זה היה נהר תת-קרקעי בגיר שמייצר קר, זאת אומרת כל הזמן בלוקים נופלים, המערכת עצמה יכולה לטפס ביחד בלי שיש בכלל חלל. הייתי חבל שלא שמתי איור של זה, אבל אני אומר את זה כי זה מה שמציעים עבור אותם ג'ובות בהוואי, הפיט קריטרס בהוואי, מציעים בעצם ש... ושם הם הרבה יותר גדולים, זה שקעים בקוטר של קילומטר, ושם גם אין גיר, אבל אתה עדיין אומר איך נוצר שקע בגודל קילומטר ואני לא רואה כלום בפני השטח וזה גם לא פיצוץ. אז ההצעה שלהם זה שהדייק פשוט ניקע בתת הקרקע, וגם בסופו של דבר הוא עצמו נעלם, הוא פרץ במקום אחר, ונוצר חלל שלא יכל להיסגר מחדש, ואם זה דפורמציה של פני השטח. אז בשביל זה, אז לזה אני אענה לך שדייקים בגולן אנחנו לא מכירים, אני לא אומר שאין, והדבר הנוסף זה גם מדוע יש את הג'ובות רק באזור הזה, למה החללים האלה נוצרו דווקא רק באזור הזה? אתה שואל שאלות מצוינות, עוד חצי שנה עוד הרצאה, מתייחסת בדיוק לנקודות האלה, רמז זה כן... זה כן קשור לסטרטיגרפיה, זה כן קשור לליטולוגיה, זה משהו שאני בדקתי, ואני מראה קורלציה בין הג'ובות לאותם תכונות שאתה ציינת. אוקיי, אתה חוזר לקארסט, אז אני אומר... לא אמרתי לקארסט, לתכונות, זה משהו שנראה בהמשך. אוקיי. יואב, אני יכול להעיר משהו? יואב? כן, כן, בבקשה. אוקיי, תודה רבה על ההרצאה. כן. אני דווקא לא אלך לבולני ים המלח עם ההערה שלי, או זה בעצם אפילו לא הערה להרצאה, אלא רק תזכורת או לדבר ששלחתי נדמה לי לך, או שאולי לא הספקתי לשלוח לך, אבל יש מקרים, יש דוגמאות בסרדיניה של בולענים שהם מחוסים על ידי זרם בזלת בעובי של כמה עשרות מטרים, ומגיעים לעומק של 300 מטר. וזה אולי תשובה יותר לאריאל מאשר להרצאה עצמה הזאת, אבל הם בדיוק מתארים את המודל שאתה מראה פה בשקף, שיש לך 300 מטר של פיר, שמתוכו 250-280 מטר זה בגיר, ורק החלק העליון של כמה עשרות מטרים עליונים זה בזלת, והחלל עלה את כל ה-300 מטרים האלה, שרוב הדרך הוא עשה בגיר, ובסופו של דבר הבזלת, הכיסוי של הבזלת קרס פנימה. זאת אומרת, זה גם שאלה, תשובה קצת לשאלה של אנטון, בעומקים, בעובעים די גדולים של בזלת, עדיין בולען יכול להקריס אותה, בוא נגיד ככה. זה מה שעשינו עם אורנית ומצאנו שלא. כי עובי הבזלת פה יותר מ-10 מטר. ספציפית לאורנית, היה לי הרי שיחות גם איתך וגם איתך. אריאל, אתה לא יכול להסתמס, זה מודל אלסטי של אורנית. אתה לא יכול להביא מהמודל עובדות ולשלול כל מיני סנריוס. זה בסך הכל איזה מודל אלסטי. יש מודלים יותר מציאותיים, יותר שמתאים למציאות. זה ממש צינור, ממש פיסטון שיורד 300 מטר. 300 מטר אנכי לגמרי. אני אתייחס רגע בדקה שנשארה למודל של אורנית, זה חשוב לי פשוט שיהיה מובן. אורנית משיחות איתה ואיתך, היא לקחה את ה-200 מטר בזלות כאיזשהו בלק אחד, ונתנה לו את התכונות של בזלות על בלק אחד. אבל אנחנו יודעים שבזלות לא באמת, הם לא באמת בלק. יש בזלת מסיבית, יש קלינקר, יש חללים בבזלת. אפשר להחליש בזלת במודל מאוד בקלות. יש מערכות סידוק, המערכות סידוק הפריזמטיות, המערכות סידוק שקיימות בגלל טקטוניקה. זאת אומרת, זה לא בלתי סביר שהבזלת היא יותר חלשה ממה שהיה במודל של אורנית, חשוב לציין. טוב, חברים, הגענו לזמן החוקי של סוף העניין, אבל רק להגיד שעצם העובדה שהגענו על הדקה ועוד נשארו שאלות, רואה את ההצעה שאתה תופיע בפנינו בעוד איזה חצי שנה, שנה נקרא לזה, עם המשך, כן, הסרט ההמשך. אז קודם כל ברור שאנשים פה מתעניינים בעניין, והדיון כמובן לא צריך לחכות שנה, אפשר גם לעשות אותו במהלך השנה הקרובה, אבל אין ספק שהנושא לוגן לא נגמר, אבל בהחלט מרתק ומעניין, ואני מניח שניפגש עוד פעם ונזכיר את הדברים האלה ונתקדם הלאה. אז תודה רבה לכולם, וניפגש בשבוע הבא, באותה שעה, בנושא לחלוטין אחר. תודה ולהתראות לכולם. תודה רבה, להתראות. תודה.
רוי. כן. אני מדבר. עמות. על הנמות, כן, שלום. יש לי איזה הערה על דייקים בגולן, דווקא זה רעיון לא רע, יש לזה סימוכים. נגמר פה הדיון, אבל אני אשמח לשתף גם את אריאל בעניין, כי יש לפחות דייק אחד אני מכיר, וגם יש שיעור מהגליל, שהרבה שנים חשבנו שאין דייקים בבזלת התחתונה, אחרי עבודה של שולמן, קרוב ל-30 שנה, עד שגילינו בעצם משהו בקשר לזה, אז בסדר. אני אשמח מאוד לפתח איתך את הדיון הזה, כן? טוב. מעולה, תודה רבה. יפה, תודה שוב לכולם. זהו, ניפגש בהמשך הדרך. תודה לכולם, להתראות.